ובכן אמרו לאלוהים הנרו מעשיכו, אמרו לאלוהים ערך אפיים גדול כוח, מכין אורים בכוח, חכם לבוב וימיץ כוח, נוסן ליואף כוח, לוכן יסגורך גדול אדוננו, רב כוח אמרו לאלוהים. והנה בשמיים מעלו סוף, משקה אורים יעלו סוף, זכר עושו לנפלאו סוף, ולא נזכנו עלינו סוף, לא כן נזכורי המקורב המים, עלינו סוף אמרו לאלוהים. כונן כסולם משפט, מכון כסות צדק ומשפט, אלוהי המשפט, תאחז ידו במשפט, לוחן יסגורי, ויגבר אדוני, צבוס במשפט, אמרו לאלוהים, לא יועס ומלוכו, שוכנת ויש דקו, משיבנו שר דקו, ואם ישובו ברוח נמוכו, אלוכן יסגורי, כי ילדוי נוי, המלוכו, אמרו לאלוהים. צדיק בכל דרוכו, יושב מציץ מחרקו, חופץ בימם לכאוב, ישוערת מבואי רחב, לכן יסגורי, ברכו אדוני, מלוכו, אמרו לאלוהים, כוירי הדורוס מראש, מגיד אחריס מראש, בורחה ביום דל נזרוש, וזו יום יום לדרוש, לכן יסגורי, המסנסה לכל לראש, אמרו לאלוהים. ובכן אמרו לאלוהים, מנוי רומסכו, אמרו לאלוהים, אל מלבו אלומו, מכישפטו סמו, לקיים דבר נומו, כיסא ליחו אימו, דול אדונו קירו בשמו, אמרו לאלוהים, ברוך ומולד ברוב גודלו, מכיש ליחו ליקולו, ליארוס לכל גודלו, מודה מים בשולו, שירו לו, זמרו לו, אמרו לאלוהים, גוי אלוהם קדושו, בסליחו ליקדישו, ומכוננו בעצמי קדושו.